מי אתה ומה אתה אוהב, וכמה מחשבות תגיד על מה אתה חושב, ואיך אתה לא מזמין לחתונה, תגיד היה שם רב או שזה סתם היה שכונה. תנו לי לענות, תנו לי להסביר, איך אני אוהב את הקטסטרופה של העיר. תנו לי ליהנות, תנו לי להזיז, לפתוח את הכל כמו שמפניה בפריז. תנו לי לענות, תנו לי להסביר, איך אני אוהב את הקטסטרופה של העיר. תנו לי ליהנות, תנו לי להזיז, לפתוח את הכל כמו שמפניה בפריז. בא לי בלילות לרקוד עם כוכבים, לזרוק את הבגדים, לא לחשוב אם מסתכלים. ובא לי בזריחות לחגוג את החיים, לברוח לפעמים, כי גם ככה פה זה בית משוגעים. מתי אתה החלטת לצאת? תגיד זה לא אתה זה שהיה אז אם נינת. מתי תביא לנו טלנובלה? וואלה החיים שלך זה סרט אמת. תנו לי לענות, תנו לי להסביר, וואלה יש מצב הייתי אז עם חצי עיר. תנו לי לענות, תנו לי להזיז, לפתוח את הכל כמו שמפניה בפריז. בא לי בלילות לרקוד עם כוכבים, לזרוק את הבגדים, לא לחשוב אם מסתכלים. ובא לי בזריחות לחגוג את החיים, לברוח לפעמים, כי גם ככה פה זה בית משוגעים. זה בית משוגעים. חזרתי מניו יורק אחרי כמה שנים, מזוודה אחת לדירת שני חדרים, ביפו על הגג כתבתי לי שירים, לא היה לאן לברוח, רציתי רק לחזור ישר לבית משוגעים. זה בית משוגעים. זה בית משוגעים.